שלום לכולם, אנחנו נמצאים כאן בערוץ טוב, אפשר למצוא אותנו בכל המדיות החברתיות, ובוודאי ביוטיוב ובאתר שלנו, ואיתנו נמצא אלקנה כהן, שלום לך, ואתה מייסד ומנכ"ל תנועת היוגב. ארגון היוגב. ארגון היוגב, נהדר. ומה זה ארגון היוגב? בואו נתחיל באיזה סרט קטן ונבין יותר. אני מבקש ממך, אבי, לא לצלם בדיוק איפה אנחנו נמצאים, כי אני לא רוצה לגרום נזק לאותו חקלאי. מקלחות, שירותים, מטבח, הכל ארוז, מסודר. אני לא יודע איך הם עושים את זה ומאיפה הם לוקחים פה את החשמל. יש לנו חקלאים אצלנו, שאני מכיר מקרוב, שנמצאים בחובות של עשרות ומאות אלפי שקלים, שנפלו מהסיפור הזה. אנחנו נמצאים במלחמה, ואנחנו קוראים לזה טרור הידיים העובדות, ובעצם החקלאות כאן היא חקלאות ריבונית על הקרקע. אני צריך אותם מאוד, כי אנחנו במצוקת עובדים נוראית, אין לנו עובדים, ואנחנו, הגידולים שאני מגדל צריכים עובדים בפיקים גדולים, שאני צריך במקום 10 עובדים, אני צריך בבת אחת 20 עובדים למשך חודשיים, שלושה, כי אם לא, אין לי מה לעשות עם הפרי, אין מי שיקטוף את זה. אז חזרנו אליך, אלקנה, הדבר שהכי תפס אותי בסרט הזה, אתה אומר, טרור הידיים העובדות. מה זה? כן, האמת שקודם כל זה ביטוי שאנחנו טבענו אצלנו בארגון, ומכיוון שזה ביטוי שהוא חדש, זה סוג של תת-טרור, שקם לפני 20-25 שנה, בראשית הציונות, וגם כשאני הייתי ילד, לא כל כך הכרנו את התופעה הזאת של טרור הידיים העובדות. מכיוון שאני עבדתי לצד ערביי ישראל, ולא היה מחסור בידיים עובדות. לפני משהו כמו 20-25 שנה, הייתה את הנפילה הגדולה של החקלאות, שגרמה גם להתפרקויות של המון מושבים וקיבוצים, לעזיבה ונטישה המונית את ענף, של ענף החקלאות, זאת אומרת, חקלאים שעזבו את ענף החקלאות. אנחנו מדברים על שנות ה-2000 בערך. לא, זה התחיל בסוף כזה. שנת 80, תחילת שנת 90, ככה התחיל הבום הגדול. זה כבר 30 שנה. זה, כן, אבל זה התחיל, רק התחיל שם הנקודה הראשונה, ולאט לאט זה הלך והחמיר, והדבר הראשון שחקלאי צריך זה ידיים עובדות. בעצם מה שקרה, שבכל מושב או קיבוץ, אגב, זה לא משנה אם הוא יתפרק, או עבר הפרטה או לא עבר הפרטה, גם היום זה ככה, עד היום זה ככה, מקסימום 30% מהחברי משק הם אלה שמחזיקים את הקרקעות לכל אותו יישוב. אבל אי אפשר להביא פועלים? עזבו אנשים, תביא פועלים, כמו כל ענף. אז כמו שאני אמרתי, וזה בעצם טרור ידיים העובדות, כשאני הייתי ילד, אנחנו עבדנו, אנחנו היינו חלק ממערך העבודה של המשק, יחד לצד ערבי ישראל, אגב, וזה היה באמת ימים טובים. כדי להשלים את התמונה, אתה מאיפה? אני ממושב הזורעים. מושב הזורעים, והמשפחה שלך, או המושב עצמו עוסק באיזה סוג חקלאות? בעיקר גידולי סובטרופי, פירות הדר, רפת, לול, פלחה, דברים הקלאסיים. אז אתם כל המשפחה, כל המושב, היה עובד, נופל המושב, ומה עושים? ואז בעצם נותרו רק מספר חקלאים בודדים. זה לא רק אצלנו, כמובן, אני מתאר תמונת מצב כללית. ומגיעה העונה, כי במהלך השנה חקלאי לא כל כך צריך יותר מדי ידיים עובדות, אלא מתי הוא צריך להגיע? בעונה הבוערת. עונת הקטיף. עונת הקטיף, העונה הבוערת, מה שנקרא בפי החקלאים. מגיע הזמן של הקטיף, מי יבוא ויקטוף? ערבי ישראל פחות עובדים, יהודי ישראל עוד יותר פחות עובדים, אין מי שיעבוד, נוצרה איזושהי בועה. למה בעצם הם, אתה מתקשה למצוא פועלים? למה יהודים או ערבים לא רואים בזה? אני מניח שאתם משלמים ומשלמים טוב, אז למה שלא יבואו אליכם? לא רואים בזה איזו עבודה חשובה? זאת שאלה מאוד כללית, אני חושב על כל עבודת כפיים באופן כללי. אנחנו נמצאים היום בעידן שהטכנולוגיה מאוד מאוד התפתחה, ואנשים כבר יכולים לשבת היום בבוקסר בבית מול הטלוויזיה ולעבוד. למה הם צריכים לצאת לעבודה? זאת אומרת, אתה אומר שבעצם הסיבה שאין ידיים עובדות, זה עצלות של אנשים, או העדפה של אנשים להיות בהייטק, או במקצוע. אני חושב שזה אחד הסיבות, יש עוד כמה סיבות, אבל אחד הסיבות זה בהחלט הסיבה, זה גם מה שגרם להתמודדות, חלק ממה שגרם להתמודדות של החקלאות, של ענף החקלאות, זה ההתפתחות של הטכנולוגיה, שהשאיר אנשים בלי עבודה. אוקיי, אז אתה מדבר איתי על ענף שחסר בו ידיים עובדות, ואנחנו מכירים את זה מכל מיני מקומות, גם לי חסרים בתיאטרון שחקנים. השאלה היא, למה אתה קורא לזה טרור? אז קודם כל אני אשלים את הסיפור שלא לא סופר קודם, כדי להבין למה זה טרור, ובעצם גם למה זה שונה מאשר התיאטרון שלך. התיאטרון שלך הוא דבר נפלא, אבל אנחנו מדברים על משהו אחר לגמרי. אז קודם כל, כדי להשלים את תמונת הסיפור, מה שקורה בעצם בבועה הזאת שנוצרה במהלך ה-25 שנים האחרונות, לאט לאט נוצרו כל מיני קבלנים קטנים מערביי ישראל, עם הזמן הם התפתחו וגדלו מ5 פועלים
ל-100 ו-150, יש היום קבלנים שאני מכיר, מחזיקים גם 300 פועלים, הקבלנים הם ערביי ישראל, והם נשענים על כוח אדם, במקרה שלנו זה מג'ינין. בעצם זה פלסטינאים שהם מכניסים לארץ, לתקופות מאוד ארוכות, בשונה מאיתנו, מהעולם המערבי, אז המשפחות הוותיקות בשטחים, הם עובדים לפי עונות השנה, הם מסנחרנים את זה את יחד עם החגים שלהם, ועם העונות החקלאיות, ובאים לתקופה ממושכת של בין חצי שנה, גם לעשרה חודשים. והכל בהיתר של המדינה, כי אתה לוקח אנשים מיישר. או, זה חצי חצי. מה זאת אומרת? ובעצם ככה המנגנון הזה, המכניזם הזה עובד בצורה נורא פשוטה. בעצם מה שקורה, הוא מכניס אותם לארץ לתקופה של 10 חודשים, והוא מגיע אליך אותו קבלן, כמו שאמרתי, הקבלן הוא ערבי-ישראלי, והפועלים הם פלסטינאים, אני מזכיר. הוא מגיע אליך עם חוזה, כמו לאותו חקלאי, בעצם, והוא מכתים אותך, אם אתה צריך ממנו 100 פועלים למשל, הוא מכתים אותך על 100 פועלים, בפועל הוא מכניס 200, כי עוד 100 הוא מבריח, ואני אומר את זה פה בשידור חי. כולם יודעים את זה, זאת אומרת, זה נמצא על השולחן, כולם מבינים את הסיטואציה הזאת, הם מכניסים אותם לארץ, והם מכניסים אותם למחנה, לא נעים לי לומר את זה, לסוג של מחנה פועלים, סוג של מחנה עבודה. עכשיו, שתבינו... קצת נעים כמובן. זה בעצם מה שראינו בסרטון מקודם. מה זה המחנה הזה? הם לוקחים שטח מטה, ששייך, נמצא בתוך מדינת ישראל, רק איפה שאני גר, נמצא באזור שלי, אני לא רוצה לחשוף יותר מדי, אבל יש קרוב ל10 מחנות כאלה ברדיוס של 20 קילומטר. זה מטורף לחלוטין. בעצם אתה אומר קבלנים, אבל אתה מתכוון לחברת כוח אדם. לא, הם לא חברת כוח אדם, הם יצרו איזשהו קרטל שבעצם הם... הם מספקים לכם את הפועלים שהם אמורים לקטוף? הם לא מספקים, זה בדיוק הסיפור, וזה הטרור. הטרור הוא החוסר הספקה בכוונת מכוון. זאת אומרת, הם לוקחים את החוזה שהם חתמו איתך להכניס פועלים לארץ, כי אתה חקלאי מותר לך להכניס. הם הולכים עם זה למשרד הפנים. משרד הפנים מאשר להכניס את הפועלים לארץ, אמנם מאשר רק על 100, והוא מרוויח עוד 50 על הדרך, כי מיה הוא מרוויח, כי זה הכל נעשה בשחור, והוא מרוויח מזה הרבה כסף. וברגע שמגיע עונת הקטיף, ואתה מרים אליו טלפון, כי הוא סגר איתך ב-15 לאוגוסט, ואתה מרים אליו טלפון, איפה אתה נמצא? איפה אתה נמצא? עובר יום, יומיים, עובר חודש, בכוונת מכוון, הוא לא מגיע לך 100 פועלים, הוא מגיע לך רק עם 30. עכשיו חקלאי... מה האינטרס שלו? או, רגע, תכף אני אגיע לזה בסוף. הוא מגיע אליך, כמו שאמרתי, אחרי חודש, כשהוא מגיע אליך, אתה בינתיים פתחת מים כדי להשקוט את העצים, ואתה רוצה גם פרי גדול, 20% מהפרי נפל, 20% מהפרי ישחיר. אתה נמצא כבר... כי לא היה ידיים עובדות. כי לא היה ידיים עובדות, המחירים ירדו, אתה נמצא בהפסדים של עשרות ומאות אלפי שקלים, לי חייב עם הרבה כסף הקרטל הזה, ובעצם זה הטרור. הם מרוויחים את זה בשנה, שנתיים הראשונות, הם לא עושים לך את זה, גם בשנה השלישית. בשנה הרביעית הם עושים לך את זה קצת. אבל אז אתה מגלה, כמו שהם עשו את זה לך, הם עשו את זה לעוד 10 חקלאים במקביל. בכוונת מכוון. אני שאלתי פעם את אחד הקבלנים, הם נורא עשירים, הם מרוויחים מזה הרבה כסף, יותר משתלם להם לבוא ולקטוף. אבל בעצם, מה שהם, הוא אומר לי, סבתא שלי הייתה בקרקע הזאת, ואני רוצה את האדמה הזאת מחדש. זאת אומרת, הוא רוצה בכוונה לגרום לך נזק, דרך מיעוט הידיים העובדות שהוא שולח אליך, הפרי נופל, אתה משקה, אתה משלם. אתה בחובות. אתה בחובות. לכל הספקים. ובסופו של דבר זה מוביל לזה, לנושא שאנחנו כל כך הרבה מדברים עליו, לאובדן האדמה. האדמה הולכת למי? אליו. אליו. הוא בעצם בא ואומר לך, אחרי כמה שנים, כמו שאמרתי, בשנים הראשונות הוא נחמד איתך, בשנה הרביעית חמישית הוא מתחיל כל פעם לייצר מלחמת התשה וחובות, ואז הוא בא ואומר לך, אין בעיה. אתה רוצה שאני אדאג למחוק לך את החובות? שהוא זה שיצר לך את החובות? צא מהאדמה, תן לי את האדמה, ואני אדאג למחוק לך את החובות. ובעצם, ככה מתחת לרדאר, מאות דונמים עוברים כל שנה משטחים של חקלאים לשטחים של עברייני קרקעות בחסות מדינת ישראל, לכאורה. זאת אומרת, אתה אומר באופן שיטתי, יש כאן שיטה, יש כאן כוונת מכוון. לגמרי. יש כאן מישהו שמעדיף להרוויח פחות בשנה הרביעית חמישית, להפיל אותך לחובות, ובסוף התוצאה היא שתהיה לו הקרקע. זה מטעמים לאומניים, מטעמים כלכליים. אני גם אספר סיפור, ואני גם אצוטט את הקבלן ששאלתי אותו. למה אתה עושה לי את זה? בוא, אני משלם לך כל כך הרבה כסף. אתה עשיר מזה, אומר, לא הבנת, אני אהיה עשיר איתך או בלעדיך, על חשבון חקלאים אחרים, אני רוצה את הקרקע, אני מייצר מלחמת התשה, ואני רוצה שאתם תיכנסו לחובות, אני רוצה את האדמות שלכם, זה היו שלנו, אני רוצה אותם מחדש. זאת אומרת, לאומני נטו, זה מה שאתה אומר. אני חושב שמעורב בזה גם לאומני וגם פלילי, בסוף הם מרוויחים מזה הרבה כסף, זה עסק מאוד משתלם. יש נקודה אחת שלא ממש הבנתי, אם אתה כחקלאי מקבל את הרשות להביא 100 פועלים, למה שלא תפנה אליהם ישירות? למה אתה פונה דרך הקבלנים? אני אכנס לג'נין ויוציא אותם ויכניס אותם לארץ? לא, לא. לא לג'נין, אבל אי אפשר למצוא איזה דרך עוקפת קבלנים...
אני מכיר כאלה? אני מכיר עמותה אחת שניסתה לעשות את זה. באופן ישיר. ובאופן ישיר, מה שנקרא מהחקלאי לפועל, ופשוט לא הצליחה. זה לא משהו ש... אלקנה, אתה יכול לתת נתונים נניח, לפחות נתונים שאתה יודע כמה קרקעות איבדנו באמת בגלל ה... תהליך הזה שאתה אומר? זאת שאלה שהאמת שכל פעם כשאני מתראיין, כל פעם שואלים את השאלה הזאת. ויש לזה תשובה שהיא נורא מורכבת. קודם כל, אף פעם אי אפשר לדעת עד הסוף למה. מצד אחד, מצד שני, אם אתה תבוא לטיול בגליל, אני יכול להראות לך בעיניים בדיוק מה שלנו ומה לא שלנו. קודם כל, מסיבה נורא פשוטה, כי יש האדמות במדינת ישראל, מבחינה סטטוטורית, הן מחולקות לכמה נישות. לא הכל יושב על אותה נישה. כלומר, לצורך העניין, רשות המראה זה גוף שיושב בתוך גוף אחר, וההסכם חכירה שלו הוא לארבע, עכשיו אני חושב שעשו את זה, קיצרו את זה לשנתיים, מינהל מקרקעי ישראל עושים ל-50, ל-49 שנים, כן. זה נורא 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 משתנה. זה אחד, ולכן יש כאלה שהם יותר ויש כאלה שהם פחות. אבל בצורה... אם אני הולך איתך בגליל, אתה מראה לי חלקת האדמה הזאת, נלקחה בשיטה הזאת שכרגע אתה תיארת. לגמרי, אבל יכול להיות שבצורה רשמית היא עדיין כתובה על אותו חקלאי. בגלל זה אמרתי שזה תלוי מה הסטטוס שלה. זאת אומרת, יכול להיות שהקבלן הוא פתאום שותף, אבל שותף משפיע על הקרקע. אני לא מכיר את המציאות הזאת. או שהוא שם או שהוא לא שם. וכשהוא שם, כל מי שמסביב סובל. אנחנו מכירים את ההיסטוריה. אז תן לי אלקנה את המשיכה שלך לנושא. אתה גדלת בתוך משפחה חקלאית, ונתקלת בתופעה, והחלטת... קודם כל, אני נפגש אל התופעה. אני בעצמי חקלאי, וקמתי ועשיתי מעשה כתוצאה מזה שפשוט עשו לי את התרגיל הזה, וכשגיליתי שעשו את התרגיל הזה לכל החקלאים, ובאתי אל אותם, אמרו, תגידו, אתם צוחקים עליי, אמרו לי, מה אתה רוצה שאנחנו יכולים לעשות? זה כבר כמה שנים קורה לנו את אותו סיפור. החלטתי פשוט להרים דגל. כמובן שהדבר הזה מגיע רקע הרבה לפני. אני נמניתי לא ממש על ההקמה, אבל די בתחילת הדרך של ארגון השומר החדש, שם נחשפתי לכל הפעילות. ובעצם... שהשומר החדש, אם תיתן לי לעשות הבחנה, שומר החדש מתעסק בפשיעה כלכלית, גנבות, הצתות, דברים מהסוג הזה, נכון? השומר החדש היום... מגן כבר... מפני בזה. כן, אני חושב שאני לא הדובר של השומר החדש, אבל אני חושב שהשומר החדש היום, הם מתעסקים גם עם חינוך ותודעה ציבורית, והמון, הם נורא נורא גדלו לשמחתנו, אבל הטייטל אבל זה שלו זה שומר, זה שמירה. הם כן. מתעסקים עם שמירה, ואנחנו על החולצות שלנו כתוב, היוגב, פסיק, פשוט עובדי אדמה. נקודה. אנחנו באים כדי לעבוד, לא מתעסקים משמירה ולא מדברים אחרים, אנחנו באים כדי לתת פתרון למצוקת הידיים העובדות. זאת אומרת, תנועת היוגב קמה כדי להביא, לגרום ליותר ידיים עובדות, אבל איך עושים את זה? אז קודם כל, אנחנו פונים באמת גם, זה הזמן לנצל את הבמה הזאת ולקרוא לציבור להצטרף לפלטפורמה הזאת. יש לנו כל מיני קבוצות עבודה שבאים ומתנדבים, יש לנו קבוצות עבודה שהם לא רק מתנדבים, הם גם מקבלים שכר. ונהיים חלק מהתנועה שלנו. אתה בעצם מייצר מצב, תנועת הארגון היוגב, ארגון, לא תנועה, ארגון, משהו בלדת. כן. ארגון היוגב בעצם מייצר אלטרנטיבה לעבודה ערבית, ומחפש את אותם יהודים, כי אני מניח שהמתנדבים הם יהודים, את אותם יהודים שיבואו ויעזרו בקטיף. זה הטיקט. זה הטיקט, כן, פלוס מינוס, אבל אנחנו מעבר לזה, מכיוון שאנחנו נמצאים בשנת 2023 כבר, והטכנולוגיה לא הולכת לחזור אחורה, אלא הולכת להתקדם קדימה, אז אנחנו גם מקדמים מדיניות, אנחנו פועלים על קידום חקיקה, כבר עכשיו, אני פשוט לא רוצה לחשוף את זה כאן, אנחנו עובדים על תיקון לחוק שיהיה מאוד משפיע. אני רגע ברשותך, עצור אותך לגבי החוקים, תכף נתייחס לזה, אני רוצה רגע להתמקד על אלה שאתם קוראים להם לעבוד. לעבוד בשכר, זאת אומרת, אני בן 30 נניח, אני מחפש עבודה, אתה מציע לי עבודה, כך וכך לחודש, לקטיף, זה עבודה של חודשיים בשנה, אנשים באים? אנשים מאוד מאוד רוצים את זה, זה נשמע מוזר, באמת כולם פותחים ככה עיניים, אבל יש איזושהי תנועה, אני לא יודע להסביר למה, אבל בעשור האחרון יש ביקוש אדיר של בני נוער לעבוד בחקלאות מגילאי 15 עד גם מ-27 ו-28, זאת אומרת יש לנו גם תוכנית של 15 סטודנטים. 15 הוא עובד בשכר או שהוא בא להתנדב מטעמים אידיאולוגיים? הוא נמצא בתוכנית... כדי להגן על הקרקעות. הוא נמצא בתוכנית חינוכית מסוימת אצלנו, של נוער נושר וכאלה, ויש לזה ביקוש מאוד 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 גדול, אבל גם יש לנו תוכניות של סטודנטים, של עבודה מועדפת, זה פלח אוכלוסייה מאוד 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 גדול. ומשנה מציאות בעיניי. ואנשים רואים את זה כהתנדבות, למרות שהם עוסקים בדבר שהערבי, שהבאת אותו מאיפה שלא יהיה, מקבל איזה כסף. היהודי שבא, הוא רואה בזה התנדבות, כן? לגמרי.
אז קודם כל, כמו שאמרתי, יש לנו חלק מהקבוצות שלנו הם בהתנדבות, חלק מהקבוצות שלנו הם בשכר, הקבוצות היותר קבועות הם כמובן בשכר. אנחנו רוצים שזה יהיה מקצועי, כי יש לנו מתחרים מאוד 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 קשים. בוא נאמר, אלקנה, נאמר שאתה בן אדם שיודע לדבר, בוא נאמר שאתה עומד לפני תיכון אי שם בתל אביב הקטנה, ואתה מנסה לשכנע אנשים לבוא להתנדב אצלך. תזכור שיש לך תיכון, שהם מתנדבים עם זקנים, עם חולים, עם קשישים, הם עושים המון המון דברים. איך אתה משכנע אותם לבוא להתנדב בעבודה שהיא בעצם כתיף עגבניות? שכנע אותי להיות כתיף, כתפן עגבניות, איך אומרים? כתפן? כותף. כותף. כותף עגבניות. שכנע אותי. זה הכי פשוט שיש. זה לא שכשהם מתנדבים בתיכון ועוזרים לקשישים או לילדים עם צרכים מיוחדים, זה מקסים, זה מצוין, וכל אחד צריך לעשות באמת על פי נטיית ליבו. אבל אנחנו בארגון, כמו שאמרתי, מעבר לקידום מדיניות, אז יש לנו עניין של תודעה ציבורית, ואחד הדגלים שאנחנו חרטנו על דגלנו, זה בעצם לשבור את המיתוס. מקודם אתה סיפרת לי על המשפחה שלך בגנוסר, על המיתוס הציוני החקלאי. בסוף זה לכולנו, כשמדברים על חקלאות, זה מזיז איזשהו, בתור ישראלים, מזיז משהו בלב, בגאווה הלאומית, זה נכון, זה מקסים, ומה הדבר הראשון שעולה לנו לדמיין בראש? זה אנשים שרוקדים הורה עם כלשון בצומת כנרת. כן, אבל זה כבר לא כך. וזה old fashion, אני לא רוצה את זה. אני אומר, זה כבר... אני עכשיו תיכוניסט בתל אביב. זה, אנחנו לא רוצים לא את זה. לא מעניין אותי. נכון. אבל גם... אתה מציע לי לקטוף עגבניות. נכון, אז אני גם הנקודה. אותו תיכוניסט בתל אביב, נכון. גם הוא עדיין זה מרשרש לו. ואני בא ואומר, זה כבר לא חקלאות, זאת ריבונות. זה בדיוק מה שאני אמרתי בסרטון. וזה מה שעושה את ההבדל. לקרוא לה מה שאני עושה היום חקלאות, זה פריבילגיה. אתה לא תראה שאנחנו מדברים, אנחנו עובדי אדמה, אנחנו שומרים על אדמות, אדמות הגליל, ואני יודע שזה מקורה בעוד מקומות אחרים, מקומות שונים בארץ, בסדר? הגליל הולך לאיבוד, ואם אנחנו לא נהיה שם, אמר מי שאמר, במקום בו תעבור המחרשה, שם יקבע הגבול, וככה זה עובד. אבל אתה פונה לאנשים שאכפת להם שהבעלות של הקרקעות תהיה בעלות יהודית ולא ערבית. לגמרי. יש כאלה אולי שלא אכפת להם, ואומרים, תשמע, זה כוחות שוק. אתה יודע, מה זה משנה לי אם רמי לוי הוא יהודי, או רמי לוי המקביל שלו, אז הוא פותח, יש ליד גינוסר. אז הוא פותח, מה אכפת לי מאיפה אני קונה, מערבי או מיהודי, מה אכפת לי למי האדמה? לערבי או יהודי, כלומר מראש, אתה מקביל את עצמך לאנשים שחושבים שהבעלות של הקרקע צריכה להיות בעלות יהודית, ואני רוצה לשאול אותך, דווקא לאור המחאות והדיבורים האלה ודיבורים על גזענות, האם נשארו עוד הרבה כאלה שחשוב להם שאדמות יהיו בבעלות יהודית? אני חושב לגמרי, אני חושב שדווקא לאור האירועים של מה שקורה במדינתנו לאחרונה, בסוף אנחנו עוברים הרפורמה המשפטית, מה שכולם סביבה. יאללה, בסוף הגענו לרפורמה המשפטית. בסוף הגענו לרפורמה, כן. חקלאות, עגבניות, רפורמה המשפטית. הם כבר התקדמו קדימה, אני רואה שיש הפגנות נוספות אחרות על הסיפור הזה. עוד מעט יהיה נגדך, כן. אני אומר שבסופו של דבר, אני רואה בכל מה שקורה עם הרפורמה, משהו אחד חיובי לפחות, כן. זה שאנחנו כעם, אנחנו עוברים איזשהו בירור. בירור על הזהות הלאומית שלנו, ובירור על הזהות האישית, הזהות היהודית שלנו. ושם זה נמצא. זאת אומרת, אם יש היום אנשים במדינת ישראל, זה לא משנה האם הם שמאל רדיקלי או ימין רדיקלי, וכל קצוות הקשת הפוליטית, כן. או האזרחית ישראלית, שלא מאמינים שאנחנו כאן, אחרי 2000 שנות גלות, שהסבא וסבתא שלהם עמדו בתור למשרפות, וכדי לעלות לארץ עברו את כל התלאות, הם לא מבינים שאנחנו נמצאים בריבונות. וכל זה הם מצליחים למתוח קו ולהגיד, זה קשור לאדמות הגליל שיהיו שייכות ליהודים ולא לערבים. חד וחלק. ואחרי שנניח מישהו משתכנע בדבר כזה, מה אתה אומר לו? כתיף עגבניות קשור לזה. כי אם אתה לא תקטוף עגבניות, יבואו אנשים אחרים, והם עושים איזה מסחרה, ושולחים לי מעט פועלים, והאדמה תעבור אליהם. כן, שהמכניזם... אתה רואה שזה תופס, זה משכנע? מטורף. אתה לא מבין, אנחנו מדברים היום קרוב לבין 10, אנחנו לא עובדים הרבה. העמותה שלנו לא קיימת הרבה שנים, כמו שאמרתי, אני הרבה שנים בתחום, אבל העמותה ספציפית לא הרבה. בין 10 ל-15,000 מתנדבים זמניים שעומדים בתור כדי להגיע אלינו. מה זה עומדים בתור? מה זאת אומרת? מזמינים מראש. יש עכשיו קבוצות שהזמינו גם לעוד חצי שנה. והעבודה היא כל השנה בגלל שפעם אחת השדה הזה הוא נקטף בתאריך זה, ושדה הוא תאריך זה, לא נעבור עכשיו על כל התאריכים. עבודה לא חסר, עבודה לא חסר. כל השנה. רק לסבר לך את האוזן, אני ישבתי עם יושב ראש הוועדה החקלאית של משקי עמק הירדן, יש שם משהו כמו 8 משקים, דגניה, כנרת, כל האזור הזה. הוא אמר לזרוק מספר כמה אתה חושב בממוצע שנתי, זאת אומרת ממוצע ליום, כן. במשך שנה, כמה פועלים חקלאים יש שם בעמק? נו. זרוק מספר. אני לא יודע. ביום. 3,000. וואו. 3,000 רק במשקי עמק הירדן. וואו. אז תחשוב, צא ולמד על הכל. וואו, מדהים.
אז זה כיוון אחד. אתם פונים לאנשים, מציעים להם או כסף או התנדבות, אבל גם אלה שבאים בשביל כסף מציעים להם הרבה רוח, הרבה ציונות, הרבה עבודת אדמה. אני חושב שגם יש בזה איזה משהו מאוד רומנטי, נכון? אתה קם בבוקר, או שזה סתם לא, הסיפור. זה נכון. בבוקר. אבל לכל החבר'ה שבאים, כמו שאתה אומר, שבאים בשביל הרומנטיקה, זה מתמסמס מאוד מהר. לעבוד בחקלאות זה דבר קשה, וטוב שכך. בואו נדבר על הצד השני. כן. עד עכשיו דיברנו על האנשים שבאים. מה אתה, האם יש לך בכלל דרישות מהממשלה, מקובעי מדיניות? אז קודם כל, כמו שאמרתי, התחלתי להגיד את זה קודם, בעצם אנחנו פועלים לקידום מדיניות, אנחנו עכשיו עובדים על קידום תיקון לחוק מסוים שיאפשר לקבוצות אוכלוסייה הרבה יותר רחבות לבוא ולהתנדב במסגרת החוק. אני כמובן לא רוצה לפרט את זה כאן, זה אחד. והדבר השני, זה בעצם השאלה שאתה שואל, כל מעצב דעת קהל שמגיע אלינו לסיור, הוא שואל את אותה השאלה בסוף, מה אתה רוצה, מה אתה מציע? אז אני אומר, זה נשמע כמעט קצת מצחיק, והתשובה הראשונית שלי, שקודם כל שאתה תכיר בזה, אותו מעצב דעת קהל, אותו חבר כנסת, אותו שר, אתה תכיר בזה שזה עניין, זאת משימה לאומית. מדובר פה במשימה ריבונית. וכמו שאמרתי קודם, הרומנטיקה הזאת, די. אנחנו כבר לא חקלאים רומנטיים, קמים בבוקר, זה נחמד. אני ממליץ לכולם, מוזמנים לבוא אלינו בקיץ. בחוות כנרת. כן, מוזמנים לבוא לראות, זה נחמד, אבל באמת אנחנו נמצאים פה במלחמה. צריך עידוד, צריך לשים פה תקציבים, כדי שאנשים יוכלו לעבוד, חיילים משוחררים. שיהיה יותר... שיאגמו לשם המשאבים, כמו שאמרתי, את אותו תיקון חוק, אני פניתי לשרה למשימות לאומיות, אמרתי לה, זאת משימה שלך, זאת משימה לאומית. את חייבת לתמור בזה. שים לב, בבחירות האחרונות, אף אחד לא רצה להיות שר חקלאות. זה פשוט לא נורמלי. אף אחד לא רצה להיות שר חקלאות. הם רבו, מי לא ייקח את זה? זה כמו התרבות. אף אחד לא רוצה. אבל שם גם אין מינויים פוליטיים. בתרבות עוד יש. אז אף אחד לא רוצה את זה. תשמע, א', הקסמת אותי, ואני רוצה לדעת מתי אני יכול לבוא להתנדב, ואני לא צוחק. מתי אני ומתי, ואיך אנשים כמוני ששומעים אותך עכשיו ורואים אותך עכשיו, איך הם יכולים ליצור איתך קשר ולבוא ולהתנדב, או אפילו לעבוד בשכר, לממן את הטיול הגדול. אז קודם כל יש לנו... בשביל ישראל, כמובן. אז קודם כל יש לנו גם עמוד פייסבוק משלנו, יש לנו גם באינסטגרם ובטיקטוק. שזה אנחנו רואים בכתוביות על המסך כרגע. כתובת עם טלפון, מוזמנים לפנות אלינו, ובשמחה גדולה אנחנו... ולכל אחד יש... תפקיד. לכל אחד יש מקום, לגמרי. עצם הנוכחות, עצם זה שאתה מגיע ואתה מייצר ואתה מעלה את התודעה, זה הסייט שלו. אני חושב שאני כבר, אני גם יוסיף על הסיפור הזה. אני חושב שהמפגש האנושי, דווקא אם אנחנו התחלנו, לא התחלנו, באמצע דיברנו על המיזוג הזה, על הבירור הזה של הזהות היהודית ועם הזהות הלאומית, יש שם מפגשים אנושיים מטורפים. אתה רואה מין נערים חרדים שנפלטו מהבית, נערי גבעות, ואני אגלה לך סוד, רוב החקלאים שאנחנו מסעים להם, 99% מהם, מדובר בשמאל קיצוני רדיקלי שבשבתות הולך להפגין נגד המהפכה הרפורמית. במשך השבוע מעסיק את אלה שהם בעד, כן, ובא לציון גואל, ויש אחדות. מטורף. הכל בסל אחד, כן. קנה כהן, ארגון היוגב, שמחתי לדבר איתך, נהניתי מאוד, מעניין וחשוב. תודה רבה. תודה רבה לך. ואנחנו כאן בערוץ טוב, אומרים לכם תודה רבה, נפרדים גם מכם, תוכלו לעקוב אחרינו באתר, ביוטיוב, בשאר המדיות החברתיות, וכמובן תעשו לנו לייק וגם תצטרפו אלינו. תהיו מנויים, תודה רבה לכם, נתראה בתוכנית הבאה.